אנו קוראים המרחקים הפתוחים הארוכים, הערים העמקים, לא נעצור. זו הריצה שאין לה סוף, אין לה בית, אין לה חוף, לא להגיע רק לשאוף, לא לעצור. חוות ישושום, החווה שהוקמה פה מזרחית למעלה אדומים לפני 1.5 שנה. אפשר לראות כמה הספקנו. בשנה וחצי הזאת, בין מילואים למילואים, אנחנו זוכים לעשות חקלאות, זוכים לעשות פה התיישבות, זוכים לעשות פה חינוך. יש לנו עוד הרבה עבודה, ובשביל זה אנחנו צריכים אתכם.